כן. משפט. בר, מה זה אהבה בשבילך? אהבה בשבילי זה משהו חמקמק, שתמיד בורח ממך ואתה מנסה להשיג אותו. זהו? מה זה אהבה בשבילכם? אהבה בשבילי זה לדעת ששניהם אוהבים אותי. קדיש, מה זאת אהבה בשבילך? בשבילי? מה זה כששניהם מאוד קשים? עופרי, מה זה אהבה בשבילך? אהבה בשבילי זה כמו השדות של המושב. פעם לא נמאס לך מהם. קובאני, מה זה אהבה בשבילך? אהבה כמו אש. זה או שאתה נשרף או שאתה נדלק. עידן, מה זה אהבה בשבילך? אהבה בשבילי זה לבבות אדומים וסדינים ורודים וסרים של ורדים כאלה. פתאום היא מתפרצת, מה היא רוצה? עודד, מה זה אהבה בשבילך? טל, מה זה אהבה בשבילך? אהבה בשבילי זה לדעת שאתה אוהב את הפלוט שלי בדיוק כמו שאני אוהב של עצמי. צור, מה זה אהבה בשבילך? הדבר האחרון שנשאר טהור בעולם הזה, דור של אייפונים ומסכים. גבר שמתחיל עם בחורה, זה עדיין גבר שמתחיל עם בחורה, זה לא השתנה. אהבה בשבילי זה אני מה זה אהבה בשבילכם? אהבה בשבילי זה לצאת למחנה פסח. אז באמת תקופה ארוכה כאילו הייתי לבד, חיפשתי ולא מצאתי, באמת אני לא מבינה למה, כי אני בחורה מאוד בשקט. ואז יום אחד נפץ לי איזה סלון למחשב ולאבני, התחלתי להיכנס ואז גיליתי אותה. ירדתי לאוהל. סוף, מה זו אהבה בשבילך? אהבה? בא אליך? תשמע, אני